שלום וברוכים הבאים להדרכה שנתית בנושא איכות הסביבה לשנת 2025. מטרתנו היום היא להעניק לכם כלים מקצועיים להתנהלות בטוחה וסביבתית באתר. נזכור את עקרונות בטיחות בחומרים מסוכנים, גיליונות בטיחות, טיפול בפסולות והנהלים במקרי חירום. במהלך ההדרכה נעסוק במספר נושאים. צפייה בסרטון קצר, היכרות עם דפי מידע MSDS, היתר רעלים, דרכי הכנסת חומרים מסוכנים לאתר. טיפול נכון בפסולת רגילה ומסוכנת, ונלמד כיצד לזהות ולדווח על אירוע סביבתי. היתר רעלים הוא אישור מהמשרד להגנת הסביבה, המאפשר לאחסן ולעסוק בחומרים ופסולות מסוכנות. ההיתר מבוסס על חוק החומרים המסוכנים, ומתייחס לשמות ולכמויות החומרים המורשים. כל הכנסה של חומרים מסוכנים לאתר מחייבת תיאום מראש. הצהרה על כמות החומר, והעברת גיליון מידע עם החומר חדש לחברה. אם הכמות חוצה את הסף המותר, נדרש היתר רעלים מתאים. קבלנים שמחזיקים חומרים מסוכנים חייבים לדווח על כך ולקבל אישור מראש. כל שינוי מחייב אישור מחודש ומראש. אחסון שמן משומש ישירות על האדמה מהווה עבירה סביבתית חמורה. חובה לאחסן כל חומר מסוכן לפי דרישות החוק ובתנאים המתאימים, כולל שימוש במעצרה. לדוגמה, בלון, גז שאינו מקובע מהווה סיכון בטיחותי ממשי. השפעת שפכים על הסביבה כגון פריצה מצינור שנפגע או כל נוזל אחר המכיל שאריות של חומרים מסוכנים. אירוע מסוג זה מחייב דיווח מיידי לממונה עליך באתר. באתר נוצרות סוגי פסולת רבים, פסולת ביתית, קרטון, עץ, בניין, נייר ואלקטרוניקה. כל סוג פסולת יש להשליך בנפרד על פי הסימון. פסולת זו נאספת לפי החוק לטיפול סביבתי בציוד חשמלי וסוללות. נדרשת הפרדה בין מחשבים, מכשירים חשמליים, קבלים, נורות וסוללות. הפינוי נעשה על ידי חברות מורשות בלבד, ולעיתים מעובר לעמותות המסייעות לאנשים עם מוגבלויות. פסולת מסוכנת הינה פסולת הכוללת חומרים פגי תעוקף, חומרים מזוהמים או אריזות שהכילו חומרים מסוכנים. גם קרקע שנפגעה בעקבות אירוע סביבתי נחשבת פסולת מסוכנת. יש להימנע מערבוב בין סוגי פסולת, כמו פסולת בניין ופסולת מסוכנת. שים לב. במקרה של אירוע סביבתי, יש לדווח ללא דיחוי לחדר הבקרה, למפקח, למנהל העבודה או לכל גורם מוסמך. חשוב לזכור, על המפעל לדווח לרשויות בתוך 15 דקות בלבד. הקפד לדווח בזמן, כך נוכל לשמור על החוק.